בוא נתחיל עם זה שתספר לי, תציג את עצמך, תציג את העסק שלך. אז אני איתן, אני גר בנתניה, יש לי עסק כבר 12 שנים של אומנות בלונים. בעצם יש לי בעסק, אני נותן שירות גם לעיצובי בלונים, גם למשלוחי בלונים, גם להפעלות ילדים, למופעים, לכובעי בלונים, ובקרוב גם לקורסים. זה בעצם השירות שלי, ועד עכשיו התנהלתי כאילו לא בצורה מקצועית, בצורה של שולחים לי וואטסאפ, אני עולה, לא שמרתי שום מידע ללקוחות שלי, האנשי קשר אצלי בפלאפון זה הרוב אנשי קשר שלי זה לקוח כזה, לקוח אחר, לא שמרתי עליהם מידע, לא הייתי חוזר עליהם עם, לא יודע, מבצעים, לא שמרתי אותם בטבלאות, ושם, זאת אומרת, עבדתי עם לקוח, נגמר, סוף סיפור. כאילו, אם הוא ירצה פעם לחזור אליי, בשמחה, וכמובן יש לי לקוחות חוזרים, אבל אני מהצד שלי לא יזמתי שום קשר איתם, ובעצם בשביל זה אני בקרוב גם רוצה להתחיל קורסים, אז גם בשביל ההתנהלות הנוכחית שלי כרגע, שהיא קצת שכונה ולא מתאימה לעסק מקצועי, וגם בשביל קורסים דיגיטליים שעוד מעט אני אתחיל לשווק, בעצם אני ארצה שהרוטינה הזאת של לשמור קשר עם הלקוח היא תהיה אוטומטית, שהוא יוכל לקנות בלי שום יצירת קשר איתי באופן אישי, אז זה לגמרי דבר שהוא נחוץ לי, וכדי להתקדם, אני חייב את המערכת הזאת שצור בנה. כאילו דוגמה ספציפית שאתה זוכר ככה בראש, שאמרת, וואו, הלוואי, והיה משהו שככה נותן מענה לכאב הזה, לבעיה הזאת. אז כן, זאת אומרת, ידעתי תמיד שאני עובד שכונה, זה עבד לי כי לקוחות סגרו, כי, זאת אומרת, הרווחתי כמו שציפיתי מהעסק שלי, שסך הכל לקוחות מרוצים וכל זה, אבל ידעתי שבצורה אסטרטגית אני לא עובד נכון, וזה תמיד הפריע לי. כי כשאני רואה עסק מקצועי אחר, אני רואה שהולכים לי מיילים עם כל מיני מידע שקשור לאותו העסק, שולחים מבצעים, אני אולי כמה פעמים במשך כל ה-12 עשיתי איזה מבצעים שלא כל כך הלכו. לא יצרתי קשר, לא מייל תודה, לא יודע, לא פגישות, לא כאילו פגישות כמו האוטומציה שבניתי. העסק שלך הגיע לנקודה שהפוטנציאל שלו לא ממומש עד הסוף? מבחינת לשמור לקוחות, ידעתי שאני לא ממומש בכלל, לא רק לא עד הסוף, אני ידעתי שאני לא ברמה גבוהה מבחינת שמירת קשר עם הלקוחות, מבחינת זה שאני שומר מידע עליהם וכאלה, כמו שעסק מקצועי אמור לעשות. זה תמיד הפריע לי. ואז כאילו כשבאת והצעת לי את השירות הזה, אמרתי, סוף סוף אני באמת יכול להתקדם שם. סוף סוף יהיה לי משהו שייתן לי מעקב עם הלקוחות, יהיה לי טבלת לקוחות, אני אוכל בקליק אחד לעשות משהו שישלח לכולם, אני אוכל, זה באמת יהיה הרבה יותר קל, ושוב, במיוחד בשביל הקורסים שאני הולך לעשות, שאם אני בונה על עשרות מאות אלפים שיקנו אותו, אני לא יוכל לענות לכל אחד, אין סיכוי כזה בעולם. אז אני אהיה חייב שהמערכת תתנהל בצורה אוטומטית, הלקוחות יישמרו בטבלאות בצורה מסודרת, וככה בעצם אני אוכל לראות את הקניות, את מי שקנה, איזה סטטוס הוא נמצא, ולהציע עוד דברים בהמשך, לשמור איתו על קשר, האם הוא מרוצה, לא מרוצה, וכל מה שנגזר מזה. תוכל רגע לספר לנו מה תכלס בניתי לך בחודש האחרון? מה ישבנו שעות על גבי שעות ביחד? זה באמת היה תהליך מאוד שצור כל הזמן, זאת אומרת, אני מדבר איתך, כן, אז בגוף שלישי, שכל הזמן דייקת, אמרת לי מה המערכת יכולה לעשות, ואיך זה יכול לשרת אותי, והצעת לי אופציות, אמרת לי, אם זה ככה, זה יעשה ככה, עברת חידודים שלי גם, כרגע יש לנו במערכת 3 דברים שעשית לי, יש את המערכת CRM, שתפרת בעצם את הטבלאות בשבילי, לפי מה שנוח לי בעסק, שבעצם איך הלקוחות נשמרים בטבלאות, איך אנחנו עוברים לטבלה לטבלה, ובעצם לימדת אותי להשתמש בזה. זה דבר אחד, זה מערכת CRM. דבר שני, זה אוטומציה, ששולחת בוואטסאפ ללקוח חדש, שולחת לו טופס קצר לרישום, היה לי מאוד חשוב שזה יהיה משהו קליל, ולא משהו שהלקוח עכשיו יזרוק אותי, ויגיד טוב, אני הולך ללקוח לא מציג אחר, אז זה באמת משהו קליל,
ובעצם מציעה גם אוטומטית, לפי מה שהלקוח מזין, מציעה לו תמונות ודוגמאות וכאלה, ומכניסה אותו למערכת עם הודעות מסודרות, שאני אחזור אליך, אתה יכול בינתיים להסתכל בתמונות לפי הקטגוריה שבחרת, שזה מהמם, זה נותן ללקוח איזושהי רגיעה, שהוא יכול לראות גם דוגמאות, והוא יודע שיחזרו אליו. אני יכול להגיד... כל מה שתיארת עכשיו, יש התערבות בתהליך הזה, מהצד שלך? מהצד שלי שום דבר, הכל קורה אוטומטי, זה פשוט נפלא, הלקוח מרוצה, הוא מחכה לי כמובן שאני אחזור אליו, זה המשמעות של הטבלת לידים, שבסוף אני פותח וצריך כמובן לחזור אליו, אבל זה מצוין כי הוא רגוע, אני רגוע שהכל מסודר אצלי בטבלאות, אני יודע בדיוק מה הוא רוצה, באיזה יום, באיזה תאריך, איזה סוג שירות הוא רוצה, וכמובן הוא גם ראה תמונות, אז אני יודע שכבר יש איזה חימום איתו, אז יהיה הרבה יותר קל לגשת אליו באופן, כאילו אחרי שאני אפנה אליו באופן אישי. תוך כדי שאתה מספק אירוע עכשיו ללקוח מסוים, תוך כדי שאתה ישב? הכל קורה אוטומטי, אני לא מתערב בשום דבר, אני רק צריך להיכנס ברגע שיש לי זמן לטבלאות, לראות מה הלקוח רוצה ולחזור אליו. עם הודעה, טלפון, לא משנה מה, אבל אני יודע שהכל מסודר, והלקוח רגוע, מחכה לי ומחומם. יותר מזה אני לא צריך, זה באמת מה שאני לגמרי צריך לשלב הבא, ואוטומציה נוספת שבנית לי, זה האוטומציה של הפגישות, ברגע בעצם שאני סגרתי עם לקוח, או עדכנתי אחרי זה עם שינה צבעים, שינה לא משנה איזשהו פרט בהזמנה, אני מעדכן ביומן שלי, רושם אותו שם כאיש קשר, וזה אוטומטית שולח לו לוואטסאפ, הודעה עם סיכום פגישה מסודר, בין אם זה עדכון או ביטול פגישה, יצירת פגישה, זה פשוט שולח לו מהרגע שאני כתבתי ביומן שלי, שולח ללקוח בצורה מסודרת, גם סיכום של הפגישה, וגם יום לפני האירוע, זה שולח לו, אנחנו נתראה מחר, ברגע שזה מגיע ממני, הלקוח רגוע. הוא לא בלחץ של איתן יגיע, לא יגיע. זה קורה אוטומטית, אתה לא צריך להתערב גם בתאריך הזה. אני לא צריך להתערב, זה קורה אוטומטי, זה באמת נפלא. זאת האוטומציה השנייה, ובעצם זה כרגע כל הטיפול שאני צריך בשביל הלקוחות שלי, וצור גם הוא זמין בשבילי, אם אתה יודע, כאילו, תמיד נתת לי את התחושה שאם אני צריך איזה שינוי, איזה שדרוג, עם הזמן אני לומד את המערכת, אני מזהה שצריך עוד איזה שיפור, עוד איזה משהו, איזה רעיון, אז אני מרגיש רגוע ושאני יכול לפנות אליך, וכאילו אתה מתקתק דברים, אתה בקצב הרבה יותר מהר ממני, אז זה באמת כיף כאילו לעבוד מולך, אני מרגיש שאתה רץ בשבילי יותר מהר ממני, אז כאילו, אז זה לא אני שרודף אחריך, זה אתה שרודף אחריי, אז אתה מושך אותי קדימה, ואני ממש אוהב את זה. מדהים. אז שאפו אמיתי. אני ממש כיף לעבוד איתך. רציתי לשאול אותך, מי לדעתך בן אדם שעבורו הפתרונות שפיתחתי לך יכולים להתאים? לדעתי כל מי שיש לו בכלל קורס דיגיטלי, או איזשהו שירות חנות אולי, או דברים כאלה, זה ממש טוב, זה ממש טוב, כי בעצם למי שיש מסה גדולה של לקוחות, ואתה לא יכול למקבל את עצמך, או לבזבז הרבה זמן לענות לכל כך הרבה אנשים, זה פשוט מפנה לך מקום. הלקוחות מרוצים, הם מזינים ומקבלים בדיוק מה שהם צריכים לראות בשביל הדברים שלהם, וכמובן תמיד יש את האופציה גם לחזור באופן ידני ולדבר עם הלקוחות, אבל אם מישהו שצריך מערכת שעובדת אוטומטית, אתה יכול להציע לו שירות, הוא יכול גם לשלם, אתה יכול להגיד לו תודה אחרי זה, כל הדברים האלה בוואטסאפ, ב-CRM, זה יכול לקרות בכלל, זאת אומרת, בסוף אתה יכול להכניס כסף ולקבל לקוח מרוצה, ולקוח שנכנס לך למערכת, בלי שראית כלום מהתהליך, היית פנוי לגמרי. אני יכול להגיד שזה ממש תחושה של העסק עובר לשלב הבא, כי תמיד יש התחושה שהעסק עובד שכון, אני יודע על המון חברים שלי, הרוב אין להם אוטומציות, לרוב אין את הדברים האלה, ועסק שרוצה להמשיך לשלב הבא ולא לדרוך במקום, הוא חייב את הדברים האלה, כי אם לא, הכמות של לקוחות היא תמשוך אותך, היא תגביל אותך, כי אם עכשיו הגיעו לך 100 לקוחות, אתה לא תוכל לטפל בהם, אז מי שרוצה להישאר עם 10 לקוחות, שאתה יכול פיזית להגיע אליהם אחד אחד, אז תישאר ב10 לקוחות, אבל מי שרוצה לגדול
ולטפל במקביל ב-100 לקוחות, בלי לבזבז את כל היום שלו, אז זה מה שצריך לעשות. כאילו, עם זה אתה יכול לתקשר עם 20,000, 100,000 לקוחות, בלי שתצטרך לבזבז דקה מהיום שלך. אז אני ממליץ לגמרי, מי שרוצה, יש לו שירות שהוא יכול לגרום לאנשים לקנות, בלי הצורך שאני אהיה יד ביד בכל מילימטר בקנייה של הלקוח, לדעתי זה מוכרח, כאילו, אין ברירה אחרת, חייבים לעשות את זה. מדהים. אז תודה רבה לכם, ואם אתם רוצים לשמוע על עוד פתרונות שאנחנו נותנים לבעלי עסקים בתחום האוטומציה וה-CRM, אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר. עד כאן ולהתראות.